ובכן, מה אתם אומרים על התופעה המדהימה הזו? אורשה יברכך האל, מושלם. הוא בירך את כולנו כמו שאת רואה. אולי אגב זה גודני, האל המקומי. האל עשה איתך גם כן עסקת הצער. אורשה, השם שלך מהרגע הזה מאורשה לאושר. הכל בכיף, אני לא פחות מאושר, תאמינו לי. התופעות האלה בשבילם אנחנו מטיילים ונהנים, זה באמת באמת מדהים. בדיוק לפני שעה היה פה שמש, הייתה פה שמש מוחלטת, לא יאומן. חבר'ה, אני מזכיר שוב, לא לפתח מהירות בשיפועים ולהיות מאוד ערניים. להיות מאוד ערניים לתנאי השטח. יש פה בורות, ואם אתם תשימו לב בהמשך, יש גם איזשהו ברזל בולט על הדרך. בבקשה לעלות מעליו, לא לעלות עליו, אלא לעלות מעליו. אם הגלגלים שלו ייגעו בו, הוא יכול לקרוע טייר, אז לשים לב.